האמת שאלון הבודד הוא תמיד היה סמל. הער המרכזי שאנחנו נמצאים בעוד רגע, נראה על המפה בדיוק את המשמעויות, הוא מקום של חורש ים תיכוני. הוא מקום שמלא בעצים, בשיחים, בצל. ממתי אנחנו יודעים את זה? שימו לב, המקומות הראשונים שמוזכרים בתנ"ך, שאברהם אבינו מגיע אליהם, מה הם? מה המקום הראשון? עד מקום שכם עד אלון מורה. בהמשך כשאברהם יקבע את ביתו אחרי שהוא חוזר ממצרים, איפה זה יהיה? באלוני ממרה אשר בחברון. זה לא סתם. עץ האלון הוא העץ הנפוץ בחורש הים התיכוני. ועכשיו השאלה היא, מה הופך אלון לבודד? השאלה הזאת מופיעה שוב כשאנחנו קוראים את ספרות המסע מלפני ממש לא מעט זמן, לפני 200-300 שנה. בחור בשם הנרי בייקר טריסטרם, שמגיע לארץ לפני 120 שנה פחות או יותר, כותב על, על ספרות, ספרות מסע. רואה נמר, רואה כל מיני מינים חדשים. אחד המינים שהוא רואה הוא קורא להם על שמו, ציפור במדבר יהודה, טריסטרמית, נכון מאוד. והוא מגיע, ובחלק מאחד המסעות שלו, בין ירושלים לחברון, הוא מתאר את הדרך שהוא עובר. הוא מתאר שיש עליות, ירידות, לפעמים השביל לא נוח, אבל מה שהוא מתאר זה שכמה כיף שיש מקום לנוח תחת צל אלונים ואלות. מה בודד פה? לפני 200 שנה אלון לא היה בודד. הנה, תיאור של הנרי בייקר טריסטרם. מהי התשובה? הטורקים, לא? הטורקים, שבונים ממש אנחנו נגיע אליה. הרכבת הטורקית מיפו לירושלים צריכה משאבים. מה המשאב העיקרי שהיא צריכה? עץ. עץ בשביל הקיטור, כן? מאיפה מביאים עצים? מהסביבה. מה העץ הכי טוב להביא? מה העץ שמשלמים עליו גם הכי הרבה? עץ האלון. ולאט לאט נעלמים פה האלונים באזור. יש את השאלה למה האלון הזה נשאר? 1922 הבריטים? יש שתי סיבות. המוסלמים, אנחנו מכירים שתי סיבות שלהם, לא לקרות עץ. בדרך כלל זה עצים שהם עתיקים, אלון אי אפשר לטעות בו שהוא עץ עתיק, בהמשך גם יבדקו כמה הוא עתיק. יגלו ל-700-800 שנה, לפי הטבעות שלו. אבל שתי סיבות. סיבה ראשונה, מקום ראשון שאנחנו מכירים עצים שלא נקרתים, הם בסביבות קברי שייח. לערבים, הקבורה הערבית, המשמעות שלה היא ל-50 שנה בלבד. זאת אומרת, קברתי את סבא שלי, אחרי 50 שנה, אני יכול לקבור באותו מקום בן אדם חדש. חוץ מבקברי שייח. אבל פה אין קבר שייח. ולכן אנחנו ניגשים לסיבה השנייה. יש כל מיני מקומות, לדוגמה בתל אחיש, שיש עצים שלא קורטים אותם. למה? בגלל הגדה על שדים שנמצאים מתחת לשורשים. למה העץ הזה שרד כל כך הרבה שנים? יש משמעות? בגלל זה לא קורטים. אלון הבודד לא נקרט, ולכן נהייתה לו משמעות, והוא נהיה כל כך מפורסם שאפילו עד היום, אם אני אבדוק מה המזג אוויר, יהיה כתוב לי חליית אל בלוטה. זה המקום, ככה נקרא המקום בפי הערבים. חליית אל בלוטה. חליות, משהו כזה. חת למד יוד תף בעברית, לא יודע מה זה אומר בערבית. אלון הבודד הוא סמל של הגוש, נמצא על החולצות שלנו, נמצא על הדגל, נמצא בכל מקום. למה? הסתכלו עליו. קשח בגדול. הסתכלו. ב-48, אלון סימן את סוף הדרך. סוף הדרך מלאה תלאות שבדרך אני לא יודע אם אני שורד אותה, הרבה פעמים. ולפעמים, הפוך, לפעמים מתחילת הדרך, המקום האחרון שבו אני לוקח נשימה עמוקה, פה אני בטוח, ויוצא לדרך. בגלל שאנחנו הולכים לעשות היום מסלול מהגוש לירושלים, על הציר, אותו הציר שאנחנו הולכים ללכת בו, שאותו עשו מהאלון עד ירושלים, והפוך. לפני כן נספר רגע על הציר הזה בתש"ח. ברור, כולם כמובן מכירים את הסיפור של גוש הציון, המגן הדרומי של ירושלים. אבל כאן בגבעה, אני תמיד אוהב לספר לילדים, בעיקר על הקרב שהיה פה למעלה בגבעת העץ, אחד הקרבות המוצלחים במלחמת העצמאות, לפי לא מעט מהפרשנים. קו ג' בשבט. מה הסיפור? שיירה שמגיעה הנה, מצליחה להגיע לאלון הבודד מירושלים, פורקת את הציוד, ועולה חזרה לעיר. בדרך חזרה, באזור בית לחם, נפתחת עליהם אש, אחד נפגע ונופל. היחיד ששם לב לזה, חייל נוסף, קופץ אחריו, נפגע גם הוא, ונהרג. סליחה שאני לא זוכר את השמות כרגע, את אחד מהם באמת מוצאים את גופתו, והשני לא נמצא עד עצם היום הזה. כשחוזרים לגוש הציון, מחליטים לראשונה לצאת לפעולה התקפית נגד הערבים. מה זה הערבים? זה לא עדיין הצבא, לא הלגיון הירדני, זה לא
שום דבר מסודר. זה הפלנגות פה של אבדלקאדר אל-חוסייני ושלהובים שהוא משלהב את הכפרים הערביים באזור. אז מחליטים על פעולת הגמול. אנחנו נעמוד פה למעלה בחיר בצוויר, משקיף על הכביש, עם נשקים, נחכה כל הלילה, ונראה סתם מי שיגיע. פעולת הגמול. אזרחים. מחכים, כל הלילה מחכים, מחכים, ולא מגיע רכב. רק בבוקר, שש, קצת לפני הזריחה, מגיע רכב, פותחים עליו באש, הערבי נפצע קשה, יש זריחה אוטוטו, צריכים לחזור, בדרך חזרה, מופתעים לגלות פה התארגנות שלא פחות ממאות ערבים, ממש פה באזור, ליד עמק ברכה, שמתארגנים לעלות לאזור האלון, כדי להפריד בין המוצבים הצפוניים של גוש עציון לבין המוצבים הדרומיים. בשלב הזה הערבים לא יודעים שגילו אותם. איזה שלב, איזה תאריך אנחנו מדברים? ג' בשבט. השיירה הייתה בבית בשבט, והפעולת הגמול הייתה בלילה בין בית לג'. בלועזית? כמה? תחילת ינואר. 48? כן. צריך תוכנית. מה עושים עם כל המאות הערבים האלה? אריה טפר, המפקד של החבר'ה שיצאו לפעולת הגמול, מחליט לעשות איגוף לערבים ככה שיהיה כוח שפועל עליהם מהצד המזרחי, כוח שפועל עליהם מהצד המזרחי, הוא מאגף אותם דרך חירבת זכריה, מפריט את הכוחות, מקבל תגבורת מהגוש, תוקף את הערבים בבת אחת, פותח באש, נהרגים עשרות, קרב באמת שאחר כך יתארו אותו כאחד הקרבות המוצלחים במלחמת העצמאות מבחינת תוצאות. הערבים מקבלים מכה אנושה, מורלית, אנושית, והם חוזרים בבושת פנים לכפרים שלהם, כשמכוחות הגוש נופלים שניים, נפצעים שמונה, ובעצם התוצאות של הקרב הזה לתושבי הגוש וללוחמים הן בעיקר תוצאות שמשפיעות על תחמושת. למה הכוונה? הרגתי עכשיו כמה עשרות, תחמושת שלי ירדה, יש לי פצועים, חסר לי ציוד רפואי. כל הדבר הזה מוביל לשיירה שתצא רגלית מירושלים של 40 לוחמים, אחת השיירות המוכרות. יש ילדים שמכירים את הסיפור של הל"ה ולא יודעים שהוא קשור לסיפור הגוש. ולפני שהיא יוצאת יש התלבטות. קודם כל מובן שהשיירה הזאת צריכה להגיע בדחיפות כמה שיותר מהר. ההתלבטות היא בין שתי הכוחות שפועלים בתוך השיירה הזאת. כוחות מהחיש, מחיות השדה, וכוחות מהפלמח. ההתלבטות היא בעיקר על מסלול ההליכה. המסלול המוכר שיצאו מהרטוב ולא הסתיים, הוא מסלול שהוצא על ידי הפלמח. אבל האם עשו את ההצעה של החיש? האמת שכן. יום אחרי ג' בשבט, בדלת בשבט, בלילה שבין, בלילה שבין ג' לדלת, יוצאים אותם לוחמים, 40 לוחמים, מירושלים, ועושים בדיוק, כי לא בדיוק, כמעט את המסלול שאנחנו הולכים לעשות היום, רק הפוך. לרדת דרך נחל רפאים, לעלות לנווה דניאל, להגיע לפה. אממה, היו ידיעות מהשי, משירות הידיעות של ההגנה, שיש פעילויות בבית לחם, לא יודעים אם מוינות, יכול להיות שזה כנופיות שנלחמות אחת עם השנייה. אבל דני מס המפקד, כשהוא עובר בירידה מנחל רפאים, הוא כמעט מסיים אותה, שומע יריות, שומע כלבים, אומר, אני לא לוקח את הסיכון, אני חוזר אחורה. חוזר אחורה עם כל ה-40 לוחמים, הם כבר שבורים. הם עשינו את הירידה של נחל רפאים וחזרנו, חשבה שגם עלינו אותה. מגיעים שבורים, באמת שבורים, ויום אחר כך, בערב, הם יצאו כבר למשימה ממנה, כבר לא יחזרו. טוב, אנחנו בנימה אופטימית זאת נצא לדרך, אבל לא לפני שניתן פה איזה מתודה קלה שפיתחתי ימים כלילות להליכה מהגוש לירושלים. סתם כדי שנדע איפה אנחנו עובדים כל הזמן, תעשה ככה בבקשה עם הידיים, שים לב רגע דבר כזה, רגע ככה תראה יד, אני אעשה לך בואי טוב, אני אעשה עליי קודם ואז נבין את הרעיון. מלי דוגמנית, שימי לב, תעתיק קצת את הידיים לכאן. יפה, תפתח את האצבעות. יפה, רגע, זה. בעלי שמירת נגיעה בבקשה. שימו לב, אני אעשה את זה לאט. גוש עציון בנוי בצורה כזאת. כמו כף יד, מדרום לצפון,
עם שלוחות שולחות דרום וצפון. למה? כי הנחל שמנקז את כל הנחלים של הגוש נקרא נחל הציונה. שימו לב, הבנתם את האצבעות שלוחות באמצע הנחלים? עוד מעט אנחנו נראה את זה גם בנוף. עכשיו אם אנחנו כאן, אלון הבודד נמצא בדיוק באמצע, אנחנו נמצאים כאן. עכשיו מה זה הגודלים שלי? הגודלים שלי הם קו פרשת המים, אוקיי? זה מערב, שם זה מזרח. משמע, נחלים מים שיורדים פה זורמים לים תיכון, אחר כך לים המלח. יותר חשוב מזה, שעל הגודלים שלי אנחנו נלך רוב היום. אתם רואים מה קורה פה? אה, זה יהיה כאן. אנחנו לא יורדים ב... שנייה. רוב היום. גוש הציון נמצא כאן, ומולו אנחנו נראה בנוף שלוחות שולחות לא צפון דרום, אלא מזרח מערב. סתכלו על הידיים שלי, בסדר? גוש הציון נמצא כאן, אנחנו באלון הבודד, אנחנו נתחיל את ההליכה שלנו. עכשיו אני כן צריך משהו שזה שנוכל להראות עליו. אנחנו בפעם הראשונה זה לפעמים לא נקלט, אבל בסוף זה יקלט. שנייה ככה. יפה. ככה. חשוב שנדע איפה אנחנו. רגע, זה צריך להתקל פרשת המים. אני נפלת על כהן. אוה, כן. או לא. אני אעשה ככה. מתחילים מאלון הבודד, בגדול, כן? עולים על דרך האבות שהולכת על קו פרשת המים. נלך, נגיע לנווה דניאל. ואז אנחנו חותכים לנחל שהוריד אותנו כבר... לנחל שהוריד אותנו אל נחל רפאים. נחל רפאים הוא הנחל הזה. אנחנו יורדים בוואדי חלץ אל נחל רפאים שנמצא כאן. נרד ככה, נעשה סוג של נרד, ואז מנחל רפאים נעלה. כאן כבר ירושלים, בסוף הכף יד הזאת, אבל אנחנו, זה קצת לא מדויק בגלל הזה, אנחנו נעלה ונסיים בערך פה בהר הרצל. עכשיו אנחנו נעשה את זה שוב, אנחנו נבין מה קורה פה, ולפי הידיים בדרך. אנחנו נדע מה קורה, ואני יהודה. רק בהקשר של העצים, יש גם אשל אברהם, הוא גם עתיק. כן, אבל... שהצורר הנאצי בעצמו, בגרמניה, הוא המשך כמעט ישיר של האימפריה הרומית. שהרי גרמניה מורכבת מ-16 קבוצות קטנות, מדינות, שהם המשך של האימפריה הרומית הקדושה שפורקה במאה ה-16. חבר'ה, זה ממשיך עד היום ואנחנו... אני לא ידעתי את זה, אני שנה וחצי מדריך על הרומאים ועל המרידות ו... לא ידעתי את זה. זה הזוי מבחינתי וזה... אני לא יודע את מי להאשים, אני מאשים גם את עצמי, ברור, אבל... אנחנו חיים בחיפוש אחר... נגיעות ביהדות ובישראליות. הוא מוסיף על השאלה ושואל, מהי התרבות היהודית? הרי אנחנו באנו מכל הארצות. כל אחד יש לו תרבות אחרת. נוסחים שונים. אפילו גינונים שהם יהודיים לגמרי. תקיעה בשופר נגיד. כל אחד יש לו שופר אחר. כל אחד תוקע קצת אחרת. מהי התרבות היהודית? זאת השאלה שפרופסור נוח הררי שואל. והאמת היא שזה קשה לענות. קשה לענות מהי התרבות היהודית כי זה... כל אחד באמת יש לו משהו שונה. אבל אולי התשובה שהייתי מחפש לה... היא עצם זה שהדת המונותאיסטית ורעיונותיה היום שולטת ביד רמה בכל העולם. זאת אומרת שהיד... מה? המערבי. לא, 3 מיליארד אנשים זה... פחות מחצי, אבל זה ערוב בכל מקרה. כן, בערך. אז השאלה מה הושפע יותר, היהדות או שאר הדתות? בוא נגיד, הדוגמה הכי טובה שאני יכול לתת היא ירושלים, שהיא סוג של משולש בין 3 הדתות האלה, כשברור הרי שהעולים לרגל שעלו מכאן לירושלים עשו את זה לפני הנוצרים והמוסלמים בהמשך. משמע שיש השפעה. וברור שאני לא מדבר בכלל על עניין הזמן ביהדות. היהדות היא הדת הכי מחוברת לזמן שיש. לוח שנה שגם מהשמש וגם מהירח יש חשיבות לעונות השנה, יש חשיבות לחודשים מסודרים, יש שנה מעוברת. בכללי, עניין של שבוע, שבוע תחום, 7 ימים עם התחלה וסוף, שבת, עניין של זמן. לא היה את זה בעולם לפני היהדות. לא צריך את זה. עכשיו, מה אנחנו רואים כאן במקווה? בארכיאולוגיה, המקוואות התחילו להופיע רק אחרי שהגיעה תרבות מערבית לארץ ישראל. מהי התרבות הזאת? תרבות יוון. אחרי שמגיעה לפה תרבות יוון ומביאה לארץ ישראל, ובעצם
התרבות היוונית שמגיעה נקראת הלניזם, זה שילוב בין התרבות היוונית לתרבות שאליה היא מגיעה. ומביאה לפה את תרבות הגוף, והחוכמה, וההשכלה, והמתמטיקה, והפילוסופיה, והספורט. ובין היתר, בתי מרחץ מגיעים לפה. עכשיו, זה לא שעניין הטהרה במים חדש ביהדות, זה מופיע בתורה, עם הכהן הגדול הרי, נכון? ביום כיפור, זה לא חדש. אבל טבילת הגוף במקווה, טהרת כלים במקווה, זה הכל עניין שלא היה, בטח לא לאדם הפשוט, בטח לא לפני שאני מגיע למקום מסוים. עכשיו, בעצם כשאני מסתכל על מקוות, אני מסתכל פה על התרבות היהודית ששובשה, שנכנס בה משהו חדש, משהו לא אותנטי. בעצם, כי זה תגובה לתרבות ההלניסטית. אנחנו מכירים הרבה מצוות שהן תגובה לכל מיני עבודה זרה, כדי לא לעשות אותה. עכשיו, השאלה היא כזאת. האם המקווה הזה מייצג תרבות יהודית של עלייה לרגל לירושלים, או שהוא מייצג תרבות שלא שלנו? כל היהדות מתכתבת עם תרבויות אחרות. נכון. אז השאלה היא... חלק גדול מאוד מהמצוות, כל מה שאנחנו מגדילים יהדות, זה תגובת נגד. אז זה סוג של מה ששואל פרופסור נוח הררי. ועכשיו לשאלת המקווה. את המקווה הזה גילה דוד עמית, איש בית ספר שדה, ארכיאולוג, שמגיע לפה ב-89, חופר, מוצא פה את המקווה הזה הגדול, ולידו עוד מקווה קטן, וצצה לו שאלה. כאילו, האמת שלא, לא צצה שאלה, לא זה ברור לחלוטין שזה מקווה ששימש את עולי הרגל לירושלים, אבל כשהוא מפיץ את השמועה הזאת, מיד באים ארכיאולוגים שאומרים לו, מה פתאום, במרחק הזה מירושלים, הרי ברור שהדרך לירושלים עוברת כאן, אנחנו על קו פשט המים עכשיו. הדרך לירושלים עוברת, היא כל הזמן השתנתה. מדי פעם מזרחה יותר, מדי פעם מערבה יותר, לא, מערבה יותר לא, אבל מדי פעם מזרחה יותר, מדי פעם עוד יותר מזרחה, בתוואי שונה, אבל היא עברה פה באזור. לכן הוא קובע את זה מיד. אבל הארכיאולוגים באים ואומרים לו, מה פתאום, פה מקווה? עד שהוא יגיע לירושלים, הוא יתאמה שוב. מרחק הליכה גדול. אבל דוד עמית עונה להם, מה פתאום, מה זה משנה? יש מתחת להר הבית המון מקוות. אבל אז השאלה למה צריך... יש כאן כל מיני שאלה מוזרה. אז חיפשו יישוב באזור, יישוב יהודי. פה למעלה יש חפירות בגבעת אחיש. יש פה יישוב יהודי, אבל גם פה יש מקווה. אז למה צריך פה את המקווה הזה? כי זה שלא עולה רגל וזה פנימי שלהם. כן, אבל זה מרחק גדול מדי, תאמרו בדרך. אז במשך תקופה... מה? בהתארה, אז כאילו זה טוב לי אם בדרך ערב שמש או זה. אז, בתקופה ארוכה החליטו להשאיר את זה, שהפתרון הוא שזה מקווה לעולי רגל, אבל לא לטובת עלייה לבית המקדש. מקווה למי שרוצה להגיע לירושלים אחרי שהוא טבל, לא קשור לבית המקדש. לא לטהרה. לא, כן, לא לטהרה, אבל... לא לטהרה. לטהרה, אבל מקווה זה לטהרה. לא, זה לא מיוחד, זה לא סתם מקווה. כן, שנייה. יש פה שניים. אבל, כשהסתכלו בדרכים אחרות, התחילו לחפור אתרים שנמצאים על דרכים אחרות, לא הדרך הזאת שמדרומית לירושלים, נגיד מצפון לירושלים, מהשומרון. מצאו מקווה כמעט באותו מרחק מירושלים ובנוי כמעט באותה צורה וזה פתח מקוואות המקוואות יש מישהו שעוד לא היה פה? חדש לו? ואז מזמור האלף, זה הנקודה הכי גבוהה פה בגוש עציון, למעשה הגובה כאן למטה
אמרו 997, אבל אמרו יאללה, נהגה למעלה, אז בנו פה מרפסת יפה שאפשר לעמוד עליה ולהגיד הנה, 1,000 מטר, אז אנחנו 1,000 מטר מעל פני הים, זה מאוד מאוד יפה. על קו פרשת המים הארצי, אנחנו יכולים להסתכל במין השני, מערבה, לכיוון מישור החוף, שפלת יהודה במישור החוף, ושמאלה שלי, מזרחה, לכיוון בר יהודה וים המלח, והריבות הירדון על ההר בקום הראש שם באופק, ומאחוריו אפשר כבר לראות את הגבעות הצהובות האלה של מדבר יהודה, ומאחורה מאחורה זה כבר הרי מואב. היישוב שקרוב אלינו מזרחית זה אפרת, כל היישוב, כל המקומה האלה, אפרת, עד גבעת התמר אפרת, וגבעת הדגן אפרת. אפרת, אפרת זה יישוב מועצה מבחינת, אפרת, אפרת, 12,000 תושבים. מגדל המים שיש לו בקצה נגיד ישראל, שנראה כמו איזה גביע קידוש, שם פחות או יותר התחלנו, שם אלון שבות, בסדר, אלון שבות, ואתם מזהים את הבניינים, את המקומות שנראים מעברנו לידם, עד לרחבות. של האנטנות הרכס, זה רכס הקלוד, יש שם האנטנות שם נוצר. זה מה שאנחנו רואים מצד מקדם, טיפה יותר מזרח. הרכס הקבוע זה רכס הקלוד. מגדל עוז זה יותר דרום. אחורה יש לו את הבנים, השם של הבנים. תחתנו העיר ביתר, ביתר עילית, אוטוטו מתחברים, ממש ככה. ואנחנו קצת יותר צפונה רואים כבר את הרי ירושלים. הערבי הזה יש לנו פה משני מגדל, משני זה חוסן. מבוא ביתר נגעת בתוך צור הדסה, זה הבתים הנמוכים שבקצה העליון בתוך היער, מעל צור הדסה. מעל, לא בקו אופק, רואים את צור הדסה, את הבנייה החדשה, ואז מעט למעלה מימין יש בתים קטנים, גגות ליד. הלניסטי שחי באלכסנדריה שבמצרים, הוא חי במאה הראשונה לפני הספירה, ובאחת השנים הוא מחליט לעשות חוויה, איזושהי חוויה, הוא לא מאוד מאוד מחובר ליהדות שלו, אבל הוא עולה ככה לרגל לירושלים, וככה הוא מספר. אז יש לנו איזשהו מקור שהוא לא מהתלמוד, לא מהמשנה, אלא מקור של פילוסוף שחי באלכסנדריה, וככה הוא מתאר את האירוע הזה. אלפי אנשים מאלפי ערים, אלה דרך היבשה ואלה דרך הים, ממזרח וממערב, מצפון ומדרום, מגיעים בכל חג אל בית המקדש כאל מקלט משותף, אל נמל מוגן מפני סערות החיים. והם מבקשים למצוא בו את השקט, להיפטר מן הדאגות אשר מעיקות עליהן משחר ילדותם, לנוח מעט ולבלות את זמנם בחדווה ובגיל. בלב מלא תקוות טובות הם עושים את החופשה החיונית הזאת בקדושה ובמתן כבוד לאל. הם גם קושרים קשרי ידידות עם אנשים שלא הכירו עד כה, ובמיזוג הלבבות על זבח ונסך הם מוצאים את ההוכחה הניצחת לאחדות הדעות. אז אחדות הדעות זה הפילוסופיה של אותם שנים, אבל תראו מאוד מאוד יפה של האווירה ששוררת בירושלים בחג הזה, ועל על כך שנותנים כבוד לאל וגם קושרים קשרי ידידות עם אנשים שלא הכירו עד כה. זה הזדמנות לפגוש אנשים מכל העולם, יהודים מכל העולם, ערים שונות, מדינות שונות, והנה אנחנו מטיילים יחד מכל מיני יישובים בארץ, מכל מיני ערים ומקומות, מכל מיני אזורים, מכל קצוות הקשת, ואנחנו, יש לנו הזדמנות לאחד את הלבבות וליצור קשרי ידידות, ועם הדברים האלה אנחנו נמשיך בדרכנו. כשרוב
האירועים המרכזיים הם על גדרת ההר המרכזית, הערים החשובות של התנ"ך, כמו שכם, המקום הראשון שאליו אברהם הגיע, ובית אל שיעקב בונה שם מזבח, ובית לחם, שם נקברת רחל, בחברון, בירושלים, כל הערים האלה נמצאות על גדרת ההר המרכזית, ממש למעלה על קו פרשת המים, והדרך שחורצת אותם, דרך פנים ארצית, היא דרך ההר, דרך שמנצלת את קו פרשת המים, ובעצם במקום דמיינו שהיינו צריכים ללכת קצת יותר מערבה, היינו עולים לצור הדסה, יורדים לוואדי פוקיד, עולים לביתר, יורדים לנחל עציונה, עולים לראש צורים, נכון? במקום לעשות את כל הדבר הזה, המטורף הזה, אז הולכים על קרב פרשת המים, על הנקודה הכי גבוהה ברכס הבחירת ההר המרכזית. ואם כבר אנחנו מספרים את סיפורי האבות, אז כשאברהם יוצא מדרום והולך יחד עם בנו יצחק לירושלים, אז כתוב, והיה את המקום מרחוק. איפה אפשר לראות את המקום מרחוק? אז אני לא הראיתי לכם, אבל מלמעלה רואים את כיפת הזהב, אפשר לראות את כיפת הזהב מפה, ויכול להיות שכשאברהם הולך, וכבר מפה רואים את המקום מרחוק, מזהים את הר המוריה, והם מכוונים את הדרך לשם. אני אגיד לכם בסוגריים, שאם תטיילו מדריכי בית ספר שדה, נגיד לאזור עוז וגאון, הוא מטלה, ותעלו שם למעלה לתצפית, הם יגידו לכם אותו דבר בדיוק, בסדר? ואם תטיילו עם מדריכי ירושלים ותגיעו לארמון הנציב, הם יגידו לכם אותו דבר בדיוק, בסדר? זה קצת אנחנו מדריכים, מחברים את השטח לסיפורים, איפה שאנחנו מדריכים, אבל זהו אחת מהנקודות האפשרויות, באמת לראות כבר מרחוק את האזור של הר הבית. יש לנו אישור להתקדם? יש לנו אישור. אני עושה פה צילה ממש קטנה אחד זה קודם כל העניין הטכני והבטיחותי. אנחנו במערה חצובה בסלע, זה מודרני, אתה רואה איזה בטון וזה, אבל פה יש פתח חצוב בסלע, עוד קצת בהמשך עוד אחד, גם מעבר בחלדה השנייה שהנחל יש עוד פתח, עוד כמה פתחים של מערות. מה זה המערות האלה? הן מערות קבורה, מערות קבורה מימי בית שני. הפתחים מאוד מאוד אופייניים לימי בית שני, רבועים, חצובים יפה בסלע, לחלקם יש ממש עוד שוליים כאלה נוספים. בימי בית שני צורת הקבורה הייתה בגלוסקמאות ויותר מאוחר גם בסרקופגים. מה זה אומר בגלוסקמאות? זה אומר שבעצם יש קבורה ראשונית שבה משכיבים את הגופה, את האדם הנפטר, משכיבים אותו על איזשהו דרגש סלע, סוגרים את פתח המערה, נותנים לטבע לעשות את שלו, הגופה נרכבת, וכעבור שנה חוזרים אל הגופה כדי לטפל בה, אוספים את העצמות, ליקוט עצמות, ואוספים אותם לתוך איזשהו ארון קבורה קטן מאבן. מה זה ארון קבורה קטן? מה הגודל שלו? אז הגודל הוא לפי המידות של העצם הכי גדולה והעצם הכי רחבה. מה העצם הכי רחבה בגוף האדם? הכי רחבה בגוף האדם? האגן. והעצם הכי ארוכה זה עצם הירך, ולפי הגדלים האלה בונים באמת את הסרקופגים, ואז מעבירים את העצמות לתוך סרקופג, ואת הסרקופג שמים בתוך איזשהו כוך במערה, והמערה הזאת משמשת פעם ועוד פעם ועוד פעם. זה מערה משפחתית, רב דורית כזו. יכול להיות שהאבא נקבר בגלוס קמה אחת, וכעבור כמה שנים שוב משכיבים את הבן ואחר כך את הנכד, ואת כל הגלוס קמאות האלה אוספים יחד בתוך המערה הזאת. אז יש פה כמה דוגמאות למערות קבורה מימי בית שני. מערות קבורה בדרך כלל מעידות לנו על שוליים של איזושהי התיישבות, כי לא קוברים בתוך העיר ולא קוברים רחוק מדי מהעיר, אין סיבה ללכת לאיזשהו חור לקבור, אז זה מעיד לנו על שוליים של איזשהו יישוב יהודי קדום שהיה פה באזור. אתה רוצה להגיד על בית לחם? כן. שאלה קצת, אפשר? כן, כן. הדבר ראשון לגבי הגלוסקמאות, הקבורה
התמורה אחר כך של בני המשפחה הבאים הייתה באותה גלוסקמה? לא, לא, הגלוסקמאות הן אישיות. הגלוסקמאות הן אישיות, המערה היא משפחתית. השאלה השנייה היא, כמה שזה מיועד רק לאנשים עשירים? מה קורה עם 99% מהאוכלוסייה? הרבה מהאוכלוסייה באמת נקברים בקבורת שדה כזו. מה זה אומר? אתם מצמים בשדה ושמים איזה סימון כלשהו? זה בתקופות הקדומות בדרך כלל מסמנים באיזשהו גל אבנים, בדרך כלל יכול להיות שמשם מגיע המקור של לשים אבן על הקבר. כשהכיסוי של האבנים הוא לא בהכרח ציון של מקום, זה לא אומר שהאנשים באים ועולים לשם, אלא כדי למנוע בעלי חיים שיבואו לחפור במקום. כמו שהבדואים היום עושים, נכון, מקברות כאלה של בדואים, זה מאוד מאוד מזכיר. אני כן אגיד שלמיטב ידיעתי, אתה צודק שיש תקופות שבהן זה מעמד יותר עליון שמשתמש בזה, וזה הולך ונהיה יותר נפוץ. ככה אני זוכר שקראתי, אבל יכול להיות שאני טועה פה. כל דבר כזה עולה עם תועפות. אבל כן, כן. רגע, באמת כמו שאמרנו מקודם, אפשר להסתכל על כביש 60 של היום, זה לא כביש 60 הישן. כביש 60 הישן עובר בתוך בית לחם עצמה. כביש 60 הישן עובר בתוך כל במרכז הערים, בדרך כלל, והוא באמת זז ממערב למזרח, באזור קו פרשת המים, כל הזמן. הקברים שאנחנו רואים כאן הם לא במקרה. קברים עליהם הדרך אנחנו מוצאים לא מעט. אנשים פעם היו מוצאים את מותם לא מעט בדרכים, וקברים מצידי הדרך זה דבר שרואים בכל מקום. הסימונים הראשונים של דרכים עתיקות היו גלי אבנים של בתי, של אנשים שנהרגו, וזה התפתח בהמשך להיות רוג'ו. זה זורק אותנו מיד לקבורה שנמצאת עליהם הדרך בבית לחם, כמובן קבר רחל. ובית לחם היא עיר תנכית מאוד ישנה, מאוד קדומה, והיא ממשיכה איתנו עד היום עם שימור שם. בית לחם עצמה כיום היא עיר שהיא נוצרית לחלוטין, כשיש בה בעצם פחות מ-12% נוצרים בתוך העיר. כמעט כלום. למה זה ככה? העיר בית לחם, האמצע שלה, הוא בסך הכל כפר קטן של 40,000 תושבים, שכל מה שאתם רואים סביבו זה נפה. נפה שנקראת נפת בית לחם, שבה חיים 300,000 אנשים, שהם מכפרים שבעבר היו קטנים, וצמחו מאוד בזמן האחרון, והתחברו לכדי עיר גדולה מאוד של ארבעה כפרים מרכזיים, אל חדר, בית פג'אר, בית ג'אלה ובית לחם עצמה. בבית לחם חיים 40,000 אמרנו, כשבהם מרכז של בית לחם יש את כנסיית המולד ועוד כל מיני כנסיות שצצו שם, ועניין נוצרי גדול. מה קורה לנוצרים בעיר? בעבר הנוצרים בעיר היו הרוב, בגלל ניקח קצת קרימה, אחרי מלחמת ששת הימים, הקונפליקט, מה שנקרא, ישראלי-פלסטיני, עלה רמה והשתנה. הוא הפך מלהיות לאומני, נשמע ערבים ותושבים פלסטינאים מול יהודים, מול ישראלים, מול ציונים, הוא הפך לקצת יותר יהודים מול מוסלמים. אנחנו רואים את זה בהחלטות הבתים, אם פעם היה סמל של מכה, של הקבר, היום אנחנו רואים יותר את כיפת הזהב, רואים יותר מאבק על הארץ בין המוסלמים ליהודים. הדבר הזה לוקח את הנוצרים הפלסטינים המוסלמים שחיים בתוך העיר, ולאט לאט הופך אותם, קולה אותם בין שתי צדדים, כי הם מצד אחד פלסטינים, מצד שני ככל שעובר הזמן וככל שהמאבק נהיה יותר דתי ופחות לאומני, הם מרגישים פחות חלק מהמאבק הזה, והם נזרקים קצת הצידה. ובאמת יש הגירה החוצה מטורפת מבית לחם לכיוון דרום אמריקה, לאירופה, של נוצרים מבית לחם, ברמה כזאת שיש שאומרים שבפרו יש יותר נוצרים מבית לחם מאשר בבית לחם עצמה. ועוד דבר שמשפיע על הדבר הזה הוא שהנוצרים המוסלמים, הנוצרים הערבים בארץ ישראל, זה האוכלוסייה עם הריבוי אוכלוסייה הכי נמוך. זו אוכלוסייה מאוד משכילה, שכמו שידוע לנו, תרבויות משכילות ומתקדמות יותר, יש להם יותר מודעות לתכנון משפחה וכדומה, ובאמת הריבוי הוא הרבה יותר נמוך, וכאן הריבוי השלילי. הנוצרים הולכים, הולכים ומתמעטים, והמוסלמים בדיוק הפוך, אבל בכל זאת יש ראשת עיר נוצריה בבית לחם. למה זה? בית לחם היא עיר תיירית מאוד. אחת הערים הכי תיירותיות בארץ, בקורונה, בנוצרית. מה? נוצרית.
בית לחם היא נוצרית. הם נוצרים, אבל העיר היא נוצרית. איך יכול להיות? כי זה לטובתם. כי העיר הזאת היא תיירותית, לא תיירות מוסלמית, תיירות נוצרית. ועד כמה זה רציני, בקורונה אותה ראשת עיר עשתה מהפך בעיר, לפני הקורונה, סליחה, לא בקורונה, ובנתה 50 בתי מלון נוספים. עיר מטורפת מבחינה תיירותית שהקורונה גם הביאה לה מכה קשה, ולנוצרים זה, הנוצרים יישארו בראש כי הם מביאים את התיירות, ולמוסלמים זה, זה טוב הדבר הזה. זה טוב להם שמצליחים עיר שבאים לתיירים, לכל החנויות שלהם, לכל ה... כל העסקים. אז זה קצת אקטואליה על, על העיר, ואנחנו נרד לבד אחרת. עוד מהרות. לבוא ולהסתכל, בסדר? אז יש כאן 1, 2, 3, 4 חלקות, אנחנו נמצאים בחלקה הזאת עכשיו, סבבה? אני אתן קצת שתבינו איפה אנחנו נמצאים, בסדר? זה צומת אל חדר, בסדר? כאן אתם עכשיו עברתם, הלכתם על השביל הזה, הגעתם לחווה. והחלקות שאני מדבר עליהן זה כאן, 1, 2, 3, 4 חלקות, מה שנמצא בסגול כזה. בסדר, החלקות האלה זה חלקות של קקל, של אמנותה, זה לא בדיוק של קקל, זה חברה בת של קקל, קוראים לה אמנותה, והם קונים, זה חברה שקמה קצת אחרי קקל בשנת 24, לא? 26 נראה לי, ב-26 היא קמה כדי לקנות קרקעות פה במדינת ישראל ליהודי גרמניה. ומתישהו החברה הזאת פשטה רגל וקקל לקחו עליהם חסות, והיום הם יושבים תחת קקל, החברה הזאת גם עד היום היא קיימת, גם היום הם קונים עדיין דברים ביהודה ושומרון. קשה להם מאוד, אבל הם משתדלים. אז קיצר, אז מה אני... שנייה. אז החלקות האלה נקנו בשנת 69 אחרי המלחמה, כי כל חלקה, כל החלקות שנקנו לפני 48, אם תסתכלו זה יהיה לכם קצת מוזר ותמוע, אבל אתם רואים כאן חלקה זה הכפר בתיר, חלקה זה אדמות יהודים שנמצאים ליד הכפר בתיר, עוד אדמות יהודים שנמצאים בתוך הכפר בתיר. בתיר או ביתר? ביתר. בתיר. אבל זה משמרת ביתר. זה ביתר העתיקה, הדבר הקטן הזה כאן זה ביתר העתיקה, בסדר? אתם תעברו שם ליד, אתם לא תגיעו לשם. מתכוון איפה שתחנת הרכבת. זה הפלסטינאים. לא איפה שתחנת הרכבת, מעל התחנת הרכבת. עברו את זה לאתר מורשת של אונסקו. זה? כן. הם הפכו את זה לאתר מורשת של אונסקו? כן, נמח ואידך, לוקחים לנו את כל האתרים. לא משנה. זה גם חלק של אדמות יהודים, וזה אדמות מדינה. בסדר? זה אדמות מדינה של הר גילה. בסדר? זה אדמות מדינה של הר גילה. זה אדמות מדינה של אף יישוב. זה שדה בועז. מי שרואה ומבין. שדה בועז. בסדר? שעכשיו בעזרת השם מקבלים הכרה. עברתם משם, הם מקבלים עכשיו הכרה והם הולכים לקבל כאן הרבה שטחים, כי יש כאן באמת הרבה שטחים פנויים. מה זה אומר אדמות מדינה של אף יישוב? אדמות מדינה של אף יישוב זה אומר שפליה אלבק, מכירה אותה? אמרתי הכל, אז היא באה ומה היא רצתה לעשות? היא רצתה שיהיה גושי התיישבות ולתחם ולא לתת כאילו לפלסטינים בסופו של דבר להשתלט על כל האדמות הפנויות. אז זה מה שהיא עשתה, היא פשוט עברה, ואחד המקומות האסטרטגיים שהיא עשתה זה באמת פה. למה הרכס הזה כל כך חשוב? הוא מחבר את גוש עציון לירושלים, אני עוד מעט אראה לכם במפה השנייה. זה הרכס האחרון שחסר לגוש עציון להיות מחובר לירושלים. בסדר? אפשר גם לראות את זה כאן במפה הזאת. אם אנחנו בעזרת השם נקים פה יישוב, בסדר? באדמות מדינה האלה. אמרתי, אנחנו... כשנקים פה יישוב בעזרת השם. מתכנן? בסדר? אנחנו מתכננים. יש מישהו למעלה שהוא...
שהוא אומר... לא, מתוכננת כדי שם בתוכנית... אין לנו עדיין, אבל לאט לאט. אז אם תסתכלו, יש את הדבר הזה. זה גבעת הגמל. סליחה שנייה, זה מוכר. חלק, רוב האותמות הוא חלק מוכר בתוך שמורת טבע. זה שבעיה. לא, לא נכון. איפה? לא, שמורת טבע זה מקום אחר. אין כאן שמורת טבע. לא, לא שמורת טבע, זה מחוץ לך. אני מכיר... לא, לא. אני יודע שאתה יודע. לא, פה... לא, אני מכיר את השטח, אפשר להגיד עליה. לא, פה, זה לא שמורת טבע. אפשר להגיד עליה, 5 אצבעות בערך, ו... אין פה שמורת טבע על הרכס הזה. יש פה זה, יש פה אתרים ארכיאולוגיים. נכון. זה משהו אחר, ארכיאולוגיה יש כאן. בסדר? זה יש כאן, אבל רשות הטבע אין פה. אז טוב. אז... האדמות האלה, קיצר, נתקעתי באדמות האלה. זה אדמות של אמנותא, אני חתמתי חוזה מול אמנותא ירושלים. קיבלתי אותם ל-25 שנה, כל 5 שנים יש חידוש חוזה. כאילו חכרתי אותם ל-25 שנה. זה היה... את 4 חלקות? 4 חלקות האלה. אז בחלקה הזאת שאתם רואים כאן, זה החלקה שאתם עכשיו הגעתם אליה. יש לנו כאן עוד חלקה שהיא נמצאת כאן מאחורי ה-A. זה חלקה שהערבי השתלט עליה, הוא במשפטים מול אמנותא, הוא הפסיד במשפט כבר, אמורים להעיף אותו משם, אבל... לא, כבר הוא הפסיד גם בבגץ. מחכים שהימין יהיה בשלטון. לא, הוא הפסיד גם בבגץ, וצריך שהמינהל יעיף אותו משם, או הרשויות יעיפו אותו משם, לא יודע מי אמור, יכול להיות שאמנותא צריכים להעיף אותו משם. ויש לנו כאן עוד שני חלקות, 1-2. החלקה הזאת זו חלקה מאוד מאוד יפה שהשקענו בה עכשיו המון. בנינו שם, יש, כאילו, זה חלקה מאוד עתיקה, יש שם טרסות מאוד יפות, עצי זית מאוד עתיקים, אז... זה גם לכם. אז פיתחנו שם חבל על הזמן. מה? שיפצנו שם הרבה טרסות, יש שם איזה בור מים מאוד יפה שעשינו, מסולם, אפשר להיכנס. ומה אתם הולכים לדבר שם? גרס, סתם. גרס, תיזהר למי אמרת גרס. אני לא יודע למי אמרתי, אבל... לא באמת, אל תדאגי, אין שם אפשרות שיגדל שם גרס, אין שם מים, אין שם שמש, זה לא יגדל שם גרס כנראה. היום נכסים את זה גם בעציסים. כן, בסוף תיכנס, בסוף יבואו הכבשים ויאכלו את הכל. שמעתי דבש. אם הכבשים יאכלו את הכל, אז החלב, אתה תוכל למכור אותו במחירים, חבל על הרבה. רגע, והחלקה השנייה? והחלקה הזאת היא מאוד מאוד תלולה שאנחנו לא נוגעים. אבל לפני זה אני קצת אחזור אחורה, אנחנו בעיקרון לא רוצים להיות כאן, כאן זה נקודה זמנית. בבא, אנחנו גרים כאן בשתי מסעיות, עשינו כאן קצת הרחבה, בנינו כאן בית כנסת, בנינו מבנה לחבר'ה, אנחנו לא רוצים בעיקרון להיות כאן, אנחנו רוצים לעלות לכאן. ניסינו לעלות לכאן כבר 5 פעמים, כל פעם הרשויות, מה זה הרשויות, המינהל, המתק, וכו וכו וכו, הורידו אותנו משם, מסיבות כאלה ואחרות. אני חושבת שאתה צריך שונות השפה, אתה צריך להגיד אנחנו רוצים להיות גם וגם. מה זה? לא, שנייה. אנחנו כבר כאן? בסדר? אז זה משהו שכבר לא, זה לא, אני, זה משהו שלא יוריד אותנו מכאן, בסדר? אבל איך הגעתם לכאן? אז בוא אני אספר, אני אתחיל. אני רוצה את הגבעה הזאת, לא לי. אני אספר לך משהו יותר נוראי שקרה פה באזור. לפני שניגשנו למכרז, בסדר? אתה קצת תתעצבן. זאת אומרת, אמנותא פרסמה מכרז, מי רוצה להתיישב? לפני שניגשנו למכרז כאן... הרי בסופו של דבר, אתה רוצה לגשת למכרז ולקבל את הקרקע, לחקור את הקרקע, בסדר? והם הציעו אותה? זאת הייתה קרקע שהפיצו, יש מיליון קרקעות כאלה. לא, מה זה? אין מיליון קרקעות כאלה, יש? זה של אמנותא ושל המועצה. מה שקרה זה שכשאנחנו באנו לגשת למכרז, בסדר? היו עוד ערבים שניגשו למכרז. ואז, מה אמרו שם באמנותא? אנחנו באים לגשת למכרז, אומרים לי, אתה יהודי, אתה לא יכול לגשת למכרז. מה? אמרתי להם, מה זה השטות הזאת? זה שטח של הערבים. אמרתי להם, מה זה השטות הזאת? תגידו לי, אתה בסדר? זה אדמות מדינה. זה לא, זה אמנותא, לא מדינה. בסדר. קיצר, הפעלנו כל מיני קשרים, בסוף נתנו לנו, ניגשנו למכרז, וקיבלנו כאילו את השטח, בסדר? הקטע של מכרז, לא, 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 אני אגיד לך, יש להם קרקעות, אדמות חקלאיות, זה אדמה חקלאית, בסדר? הם, כן, הם חוכרים גם קק"ל, הם חוכרים את האדמות האלה לחקלאים,
שהם שומרים להם על הקרקע הזאת בסופו של דבר, שלא יהיה פלישות, שלא יהיה גנבות, כמו שקרה להם כאן. בסדר? זה כל הסיפור, ובגלל זה גם הם חוכרים את זה, זה בכל המדינה, זה לא רק ביהודה ושומרון. כן. אז זהו, זה הסיפור של הקלטון. זה הסיפור של הקלטון. מי רוצה לבוא ולשב את המקום הזה? מי רוצה לבוא ולשמור על הקרקע הזאת. ככה בסופו של דבר, כשאתה מגיע גם לערבי, ואתה נותן לו את הקרקע, אתה חותם איתנו חוזה שהקרקע שלך עכשיו ל-25 שנה. אחרי 25 שנה, הם יכולים להעיף אותו. או בחוזה גם כתוב שם, תוך 3 חודשים, אם עשית כל מיני דברים, או כל מיני שטויות כאלה, יש שם חוזה מפורט. אז הם יחד עם איזה מועצה? מועצת גוש עציון. מועצת גוש עציון רצה להחכיר לערבים. לא, זה לא קשור. זה אמנותה. המועצה לא אחראית, זה לא קרקע של המועצה. איך הייתה כבר המועצה למחר? המועצה יכלה להפעיל קשרים על כל מיני גורמים. זה כל הסיפור, בסדר? אני אתחיל קצת יותר מאחורה בגלל השאלות שלך, בסדר? אנחנו 2:30 לפנות בוקר הגיע כבר מתק ומינן, 4:30 כוח של מג"ב מפנה אותנו מלמעלה, בסדר? כל כך מהר, רק שתבינו. כן, בדיוק, זה כל הסיפור. ואז מה שקרה זה פינו אותנו, החרימו לנו את כל הציוד, היינו שם עם איזה 6 מסעיות, הבאתי איזה 60 חבר'ה שיבואו לעזור. פה שם, תתתתתתם, החרימו את כל הציוד, פרקו שם, קמנו שם כבר מזה, פרקו את המבנה, ופינו אותנו. חזרתי לסקאלי, לאיפה שגרנו, ליד אלון מורה. אחרי 3 חודשים מתקשרים אליי מהמועצה, אומרים לי, יצא מכרז, תתתי, ניגשנו למכרז. יום רביעי בשבוע, בסדר? מתקשר אליי פה מישהו מהמועצה, פקח קרקעות, אומר לי, תקשיב, מישהו נכנס לך לשטח. אני אומר לו, מה עושים? מה פה? מה שם? תתתתתתם? הם הרי הערבים, מתי הם עובדים? בין שישי לשבת. שאז המינהל לא נמצא. שישי בערב, בין שישי בערב לשבת בבוקר, אין מינהל, אין אף אחד שמסתובב, יכולים לעשות מה שבראש להם. מתקשים אליי, אומרים למישהו נכנס לך לשטח, ביום רביעי ראו את זה. אין למישהו נכנס לך לשטח, אמרנו, מה עושים את זה? הבאנו, תבאנו, הוא אומר לי, בוא נביא עצי זית, נביא גדרות, נשתול, נגדר את השטח. לא הייתי פה. בסדר? יום אחרי זה השגתי 5 חבר'ה, 80 עצי זית, גדרות בזנתים, באנו לכאן, מחפרון, באנו לכאן. אתה יודע, אתה מגיע, ישר קופצים עליך כל העולם. מגיע אליך ערבים, מגיעים אליך מתק, מינהל, משטרה, צבא, כולם קופצים עליך. מה אתה עושה כאן, מה פה ושם? אמרו להם, יש לי חוזה חכירה, תעזבו אותי בשקט. הצבא מעיף מכאן את כל הערבים. סבבה, מלא בלגן. אני לבינתיים לא מעניין אותי כל הבלגן, אני מתחיל לשתול עצי זית. שותל פה 60 עצי זית, משהו כזה, מגדר את השטח, 6 בערב מסיים. סוגר את השטח עם גדר, יוצא מהשטח. כל שבוע הייתי מגיע לכאן, בדרך כלל כל יום חמישי, כי אשתי למדה בירושלים, אז הייתי מגיע בימי חמישי או לבד, או עם אשתי או עם הילדים, ומשקה את העצי זית שנשארו, משלים עצי זית שנעקרו, משלים גדרות שנגנבו, משלים בזנתים ששברו, וקיצר ככה כל שבוע. במשך 3 חודשים אני עושה את הדבר הזה. אחרי 3 חודשים עלינו לכאן עם 2 מסעיות, בסדר? אחרי שהיינו כאן, 59 ימים, מי שמכיר קצת, היה חוק אם היית 60 יום, אז הם צריכים איזה אישור של מישהו. אחרי 59 יום הורידים אותי מכאן עם 2 מסעיות, אומרים לי, עיפו אותי מכאן, למה? עשו לך לגור כאן, זה שטח חקלאי. היית צריך לבנות דאג. לא, עליתי כאן עם מסעיות. לא בניתי שום דבר. הייתי כאן עם 2 מסעיות ופינו אותנו. למה? כי אסור לך לגור כאן, זה שטח חקלאי. ואז חזרתי כאן באותו ערב, וברוך השם התחילה הקורונה, המינהל הפסיק לעבוד, סבבה? סליחה שאני אומר את זה, אבל המינהל הפסיק לעבוד, והם הפסיקו להסתובב כאן, ברוך השם הפסיקו להפריע לי. במשך 4 שנים שאנחנו כאן, ניסינו לעלות לכאן עוד 5 פעמים כל פעם, בדרכים כהנה ואחרות, אנחנו משתדלים לא לעשות את זה פיראטי, מנסים לקבל כל מיני דברים מכל... יש עכשיו סיכוי לקורונה מחדש, אז תסדר לי. אני אספר לך באמת, קורונה זה... לא משנה, לא נדבר. בקיצר, אז אנחנו מקווים שבזמן הקרוב אנחנו נעלה שוב, יש שם קצת תמונות גם מההתחלה, גם מהעלייה על הקיר הזה. ניסינו לעלות לשם עוד 5 פעמים. עכשיו קצת על החווה פה.
אני מקבל מימון, הלוואי שהייתי מקבל מימון. תעזור לי, אני מימון. מה צריך? לא כסף. נכון. המצב בחשבון בית שלי לא משהו. אתה יכול לתרום, הם מקבלים פה תרומות, אתה יכול לתרום. אתה יכול לסייע לבניין ישראל. חוות בודדים לא מרוויחה כסף. לא, כל אלה שבכביש 40 שום דבר, לא. תלוי על מי אתה מדבר. אלה שקיבלו את השטחים ב-101, אלה שקיבלו את השטחים מ-101, זה אתה צודק. זה ברור לי אבל, אתה יודע למה? כי הם קיבלו כסף מהמדינה, כל תחילת השנים הראשונות שלהם, דחפו להם כסף. למה? כי כל הראשי ממשלה שהיו, הם היו מהיחידה הזאת. בסדר? אז אחרי הקורונה מה שקרה זה... ברגע ש... עד 60 יום אפשר לפנות בלי שום צו, כן. אחרי 90 יום, היום זה כבר 90 יום, לא 60 יום, אחרי 90 יום, אז מה שצריך, אחרי 90 יום, אז צריכים כאילו לקבל לחתימה של שר הביטחון, בשביל לפנות מקום, ובסופו של דבר, שר הביטחון לא כזה סס לחתום על כאלה דברים, כי ברגע שהוא יתחיל לחתום על כאלה דברים, הוא גם יצטער לחתום על המון המון דברים של ערבים, בסדר? שהוא לא כזה סס לחתום על כאלה דברים. בסדר? זה הדבר הראשון. טוב, אז פה בחווה בעיקרון אנחנו לא מחוברים לחשמל, יש לנו כאן חשמל סולארי וגנרטור. לא היינו מחוברים למים עד לפני חצי שנה. היה כאן דקה וחצי מקלחת לבן אדם. היינו מביאים מים פה עם עוקב וטרקטור. יש לנו עדיין טרקטור ועוקב, אני מוריד איתו מים לחלקה שלנו למטה. הילדים שלנו לומדים בנווה דניאל, אנחנו לוקחים אותם. נקודה צהלית הקרובה? לא, אני רואה את החיילים. חיילים פה זה רק בחול המועד. טוב, זה הרצף ההתיישבותי שרציתם לראות, בסדר? אם תשימו לב, מגדל עוז אפרת, גוש עציון, בסדר? אפרת, נווה דניאל. סלם, יש לי מרות. סבבה? אני אראה לכם, אחרי זה אני אעביר את זה ביניכם, בסדר? יש כאן את שדה בועז, עכשיו שדה בועז יקבלים כל מיני דברים. זה מה שאנחנו אמורים לעלות אליו, בסדר? בעזרת השם אנחנו נעלה אליו. סבבה, וזה הר גילו, זה שטח של הר גילו. הולכים לבנות שם 1,200 יחידות דיור בעזרת השם בזמן הקרוב, וזה כבר ירושלים, זה החיבור הטריטוריאלי, זה הרצף ההתיישבותי. מה, רכס לבן? מי? רכס לבן לא, רכס לבן הוא פה. בסדר? זה המסילת רכבת. שם הולכת להיות שמורה, כן? בסדר? מה זה אדום? לא, בהר גילו? כן. הר גילו לא. כל הענפה עושים. לא, זה גילו. הר גילו זה יישוב של גוש עציון. צריכים לדעת את זה. הר גילו זה יישוב עירוני מאוד, אבל הוא של גוש עציון. בסדר? חשוב מאוד. עכשיו הדבר הכי מצער שאתם תראו כאן, אתם רואים את המפה הזאת, זה הפלישות. כל הנקודות האדומות האלה, זה פלישות של ערבים, בכל דרך אפשרית שאפשר, מ... אנחנו עברנו בדרך כלל. אה? מה זה לא היו? מה זה פלישה? שנייה, מה זה פלישה? פלישה זה בן אדם שבא, שם גדר, זה בן אדם שבא ושתה לצה זית, זה בן אדם שבא ושיפץ שומרה אחת, שם עליה גג, זה בן אדם שמחליט שהשטח שלו ומתחיל לבנות שם חושה, זה בן אדם שעושה מה שבראש לו, שם שם מיכל מים, בונה שם גן אירועים. מה? איך אתה יודע על הפלישות האלה? מה זה איך אני יודע? יש במועצה גוף שעובד על הדבר הזה. בסדר? הוא מעביר דיווחים למינהל. המינהל מעניין לו את התחת, סליחה שאני אומר את זה. מעניין לו, לא משנה את מה. הוא לא עושים איזה שום דבר. במשך המון המון שנים המפה הזאת, זה מפה מ-22, סוף 22, זה אומר שכבר אם נסתכל על 23 זה יהיה כבר יותר גרוע. והדבר הכי חשוב שרציתי להראות לכם כאן, תסתכלו איפה הם מנסים לסגור. אם תסתכלו כפר אל חדר, בסדר, מה הם מנסים לעשות? לסגור בין בתיר לחוסן, טק, סוגרים ככה, ומה קרה? גוש עציון לא יוכל להיות מחובר לירושלים בחיים כנראה. בסדר, זה הסיפור. הייתה גם קצת תוכנית בנייה שאושרה להם, ביידן היה כאן, היה להם פינה קטנה פה באזור הזה, שרוצים כאילו לתת להם. יש שם מלא מבנים לא חוקיים כבר, לא מעניין שם אף אחד, עבודות כל הזמן, קיצר. עצוב מאוד הדבר הזה, אתם יכולים להעביר, להסתכל, בסדר? אנחנו צריכים, אם תסתכלו שנייה, אני רק אראה לכם משהו מאוד עצוב. אם תסתכלו, אתם רואים את הנקודות הירוקות, חווה אחת, חווה שנמצאת ליד נווה דניאל, חווה שנייה, אנחנו, בסדר? אם תסתכלו, זה מה שקורה בשטח היום.
מה אנחנו עושים כאן? יש לנו כבשים, אנחנו עם הכבשים יוצאים פה למראה, ככה אנחנו שומרים על הקרקע. איפה שיהודים מסתובבים, אין ערבים, ככה זה עובד. בוודאות. יהודים מסתובבים, אין ערבים. בסדר? יהודים, לא יהודים. יהודים. יהודים מסתובבים, מאז שאנחנו כאן. מאז שאנחנו כאן, זה גם נכון. מאז שאנחנו כאן, מאז שאנחנו כאן, אז באמת הרבה יותר יהודים מסתובבים כאן. יש פה קיצור, אנשים לא מכירים אותו, אבל אם יש פקקים במנהרות, עולים בוואלג'ה, נכנסים דרך כאן, מגיעים לצומת אל חדר. בסדר? זה חוסך לאנשים הרבה פקקים. דרך מה? השביל שהלכנו כאן? השביל שהלכתם כאן, כן. יש דרך, אתה נכנס מהחנות ריקרדו, פונה למטה, יורד, עולה עד אלינו, פונה כאן בכניסה שמאלה, ויצאת. לא, זה מצוין שהרבה אנשים יכירו, זה חשוב שאנשים ינסו כאן. הערבים אומרים לי שמאז שאנחנו כאן ירד פה הפשיעה בחצי. מה שהיה כאן זה המון סמים, אלכוהול, זנות, מה שאתם רוצים, הלך כאן הברחות, נשקים וכל מיני דברים כאלה. מאז שאנחנו כאן זה ירד בחצי. בגלל שיותר צבא מסתובב כאן, יותר משטרה מסתובב כאן, שבת מסתובב כאן יותר. זהו, שאלות. כן, כן. כמה שר במשרד הביטחון מודע למה שאמרת על הפלישות? 100%. 100%. היום תנועת רגבים מראה להם הכל, מראה להם גם על הנגב, גם על הגליל. אני חושב שמה שאתה יודע, הוא לא יודע. הוא בעצמו לרגע. לא, לא שר האוצר. לא, הוא אמר על הזה, הוא אמר שר הביטחון. לא, שר במשרד הביטחון, סמוטריץ'. הכל. הכל הוא יודע, הוא היה ברגבים. היה ברגבים, זה כבר... הוא הקים את נועד רגבים. הוא הקים את רגבים. לא, הוא יודע טוב מאוד, והדבר הזה זה עוד... זה רע, אבל זה הרע במיעוטו. אתה יודע מה הולך בגליל ובנגב? אללה איסטו. שם לדעתי, אפשר להיות יותר קל. הלוואי שזה היה כזה. אין שם את הקטע של 90 ימים. אני אגיד לך, המקום שהכי קל לפנות ממנו זה בסופו של דבר ביריות. ברגע שיש לך יריה מסוימת, אז יריה, לא יריות, יורה באנשים. יריה? יריה, יריה. כן. יריות. יריות. קיצר, להם הכי קל לפנות דברים שבונים אצלם לא חוקי. לא, יש להם סמכות. ואתה יודע איפה רואים את זה הכי טוב? בכפר וואלג'ה. כפר וואלג'ה, חצי מהכפר שייך לעיריית ירושלים. בסדר? לבריאות. חצי מהכפר שייך לעיריית ירושלים, חצי מהכפר ליהודה ושומרון. החצי של ירושלים כל חודש נכנסים, הורסים כל דבר. החצי ביהודה ושומרון לא נכנסים. לא נכנסים. משהו... תירוף. בסדר? עוד שאלות. עד ירושלים לקראת סיומה הולכנו לשכונת קריית מנחם ועוד מטורים מקריית יובל צועדים של הקבוצה הערבית